זה לא של הכותל, תנו לי את זה. זה הספר שלי, אני תרמתי את זה, תנו לי את זה. זה הספר שלי, נו. זה הספר שלי, זה גזל. תנו לי את הספר. Various traditions and customs honoring both the bride is Catholic faith as well as the groom's Jewish background. And Rabbi Otis. קורה עם יהדות ארצות הברית, הטרנד האחרון שמגיע משם הוא ברק מצווה, בר מצווה לכלב. אכן תמונות קשות. הכלב מיקי הגיע לגיל מצוות, כמעט בשנתיים, 13 שנים בחיי כלב. וחיי אלה משפחה יהודית, צריך להכניס את מיקי בעול תורה. כמו שקוראים לזה באמריקה, ברק מצווה. בר סימון, מה שלומך? ברוך השם. אנשים מתגעגעו אליי. ואני גם. אתם ראיתם בטלוויזיה את הבר מצווה לכלב? תסתכלו איך מלבישים לכלב תלית ומקפיצים אותו. את לא מתחברת לרעיון של בר מצווה לכלבים? תגיד לי, אתה חי באילוז'ן? לא, אני אומר... אתה בדמיונות. אני עם הרגליים על הקרקע. כן. שלא נדע מטומאה, זה נאמר. לאן זה עוד יגיע? חופה וקידושין לחתולים לא, זה פשוט... Ladies and gentlemen, Mr. and Mrs. Roy Kruger, you may now nuzzle your wife. Good! Oh, that is terrific. תפילת הנשים בכותל יוצא מהרחבה ועובר לשולחן הממשלה. אז הקרב, כפי שאמרת, הוא בעניינן של נשות הכותל. הן רוצות בין היתר להטות תלית בזמן התפילה שלהן ברחבת הכותל. הן מבקשות לקרוא בתורה בקול גדול. הן מבקשות גם להניח תפילין. אז אולי תמצאו ביום שישי בבוקר חוג אחר, זום בסטודיו C, סתם לשבת עם חברות ולדבר על קפה. למה דווקא בכותל? מה הדבר הבא שהאנשים האלה ירצו? אני לא בעד המאבק הזה. את לא בעד המאבק הזה? לא, אני חושבת שגבר צריך להתעטף בטלית, כי א', ככה זה כתוב, לא שאני איזה דתייה גדולה שומרת מסורת, אבל בכל זאת, כאילו, למה שדווקא אולי גברים ירצו להיות בלי טלית? זאת אומרת, למה אנחנו צריכים כל הזמן להיות דומות להם? זה מה שאני שואל, זאת אומרת, למה אנשים צריכות להיות כמו גברים? אולי זה מין קטע כזה שהן רוצות גם כי... מה לך הגיוני שאנשים יהיו עם תפילין ועם תליתות? רגע, אם היא שמה תלית, אז מה הגבר שלה שם? חצאית צ'קדנה? שאלה אחרת, מה כבר יכול להשתנות בערב פסח? הערב הכי מסורתי, הכי מקובע וגם הכי מוכר. אז הנה, בכל זאת הוא יכול להיות מאוד יוצא דופן, אם מנהלת אותו הרבנית הרפורמית השחורה הראשונה, הוא שמה אלי סטנטון. אסף יחזקאלי פגש אותה עושה סדר בבית הכנסת, הנה. רבנית אליזה סטנטון ביחד עם הכומר הקריזמטי אולן בראון מאטלנט. החיבוק הזה קל לה יותר כנראה במקום כמו הטמפל באטלנטה. משהו בדו-קיום כאן פשוט עובד אחרת.